השבת? סבתא וסבא, מי אוהב את השבת? ואנחנו מדליקים את הנרות, אנחנו לא מכבים את כל הנרות, העולם זה לא נרות יום הולדת. אז למה לא כל יום שבת? למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. יום ראשון, שני, שלישי, כל יום נמשך שנה. רביעי את חמישי נותן במתנה. הימים עוברים לאט, ראשון עד חמישי. ומחר שבת סיבת יום שישי. בשבת הציפורים שרות ברוב שמחה. בשבת אין שיעורים, זה יום של מנוחה. בשבת כל עץ מודה לשמש על אורה, ורוקדת בשדה גם עדנה הפרה. מי אוהב את השבת? אמא ואבא. מי אוהב את השבת? סבתא וסבא. מי אוהב את השבת? אני, אתה ואת, כל העולם כמעט. אז למה לא כל יום שבת? למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. בשבת אבי ישן עם העיתון שלה, ואמי אומרת כן הרבה יותר מלא. יום שבת הוא יום נחמד יותר מכל אחר, אז למה דווקא יום שבת עובד כל כך מהר? מי אוהב את השבת? אמא ואבא. מי אוהב את השבת? סבתא וסבא. מי אוהב את השבת? אני, אתה ואת, כל העולם כמעט. אז למה לא כל יום שבת? למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. רגע, צריך זה. כל יום. קרימה. ביי ביי, שבת שלום. Thank you for joining us for our Shabbat. Come visit us. Amen. בעזרת השם.